פרפקשניסטות, אני מקווה שעובר לכם יום נעים. עכשיו קלטתי שהדלת שלי פתוחה ובגלל זה הסתכלתי הצידה. אני עושה לכם היום עוד סרטון סקירה, וכן, עוד פעם, זה פאונדיישן, כי מירי אובססית לפאונדיישנים, או מייקאפים, או בסיס, או איך שתרצו לקרוא לזה. באנגלית זה נקרא פאונדיישן, שזה התרגום המילולי לבסיס, ופה בארץ אנחנו קוראות לזה מייקאפ. אבל בחו"ל אם תגידו מייקאפ, הכוונה היא לכל התרגום למייקאפ הוא איפור. אז תמיד נורא הצחיק אותי הסיפור הזה, לא משנה. בכל מקרה, היום אני הולכת לסגור לכם משהו שבהחלט מרגש אותי לסגור, וזה הביבי קרים החדש של, אני קצת לא במרכז התמונה. אז היום אני הולכת לבדוק את הביבי החדש של ביוטיקר, ואתם בטח שואלות, מירי, אבל יש לך שתי קופסאות ביד, למה יש לך שתי קופסאות ביד? אז הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה, הסיבה היא שקניתי שני צבעים, 01 ו-02. 02 יש לו פשוט, השילוב של כל אחד מהם לא עובד לי, ואז סליחה, כל אחד מהם כשלעצמו לא עובד לי מבחינת הגוון, איכשהו שני הגוונים ביחד כן עובדים. פשוט מרחתי קצת פה וקצת פה, ואז נזקתי באמצע והסנטר היה פשוט מושלם. הייתי בביוטיקר עם אל, עם חברה שלי, ופשוט היא וביחד עם המוכרת הסכימו שבהחלט מדובר בשילוב של שניים. כל אחד עולה 10.90, סליחה, כמובן לא נוסע על בעלי חיים, קרם לחוט מתקן, טיפול מקיף במכשיר אחד, הביבי קרים כתוב עליו שהוא קרם לחוט מתקן, זה סרום פלוס פריימר פלוס מייקאפ, בתוספת קואלן שאין לי מושג מה זה. אני חושבת, אם אני זוכרת נכון, שהוא גם טבעוני, אבל אני לא נעולה על זה. חשוב לציין שלא כתוב עליו SPF, אז לשים לב לזה. אני מנסה אותו על אור נקי, אין עליי אפילו כהרגלי בקודש, אני מעדיפה לנסות מייקאפים או ביבי קרימים בלי קרם לחוט על הפנים, לצורך העניין. כי ככה אני, זו הסיבה שאני אוהבת ביבי קרים, כי אני אוהבת לשים אותו בלי שאני צריכה לשים קודם קרם לחוט. אז בהחלט לקחתי שני צבעים, 01 ו-02, אני אשים כרגע על היד שלי פס מכל אחד כדי שתוכלו לראות את הגוונים, ואז אני פשוט מאוד ארבב אותם, ואמרח אותם על פניי. אני הולכת להשתמש בספוגית שהיא כבר רטובה ונעימה וקרה. כן, אני מתמזגת לי על ה... מתענגת לי על ה... אז קודם כל אני אראה לכם את שני הגוונים. אתם יכולים לראות שלמעלה זה ה-01 ולמטה זה ה-02. ה-01 הוא פשוט בהיר מדי בשבילי וה-02 הוא פשוט כהה מדי בשבילי. ומה שאני הולכת לעשות זה פשוט מאוד, אתם יכולות להשתמש במברשת ומה שתרצו. אני מערבבת את שני הצבעים עם השפיץ של הספוגית. לצורך העניין אני משתמשת בספוגית של ביוטיקר. היו לי כמה הערות שדיברו על הריח, אז לא שמתי לב לריח עד שעכשיו הסנפתי אותו מקרוב. זאת אומרת, הוא לא מהריחות האלה שמתפשטים בחדר. יש לו ריח של לימון. מישהי כתבה לי באחת מהתגובות שיש לו ריח של חומרים לניקוי השירותים. אני יכולה להבין מאיפה זה מגיע. אני אישית מאוד אוהבת את הריח. אני מאוד אוהבת ריחות לימוניים לצורך העניין. זו העדפה אישית שלי. אני כן מבינה שיש טיפה בעיות לגבי זה. אני כן ממליצה ללכת ולארח אותו בטסטר, להחליט אם אתם לא סובלות את הריח. לגבי ריח אני תכף אציין לי אם זה משהו שנשאר לדעתי, הוא מתמזג על האור ושלום על ישראל. וכבר ציינתי בעבר שיש דברים שיש להם ריח, אבל המוצר מספיק איכותי שבהחלט אפשר לדלג על זה הלאה. אז בנימה זו, אני אתחיל למרוח את זה על הפנים שלי! טוב, אני לא יודעת אם זה בגלל הספוגית, אבל אני אנסה למרוח אותו עם האצבעות. מבחינת הגוון, זה בדיוק הגוון שלי. אגב, זו פעם ראשונה בחיים שלי שאני צריכה לערבב שני גוונים במייקאפ, תאמינו או לא. אני בדרך כלל כן קולעת די קרוב לצבע שלי, גם כשאני מזמינת דרך האינטרנט. כנראה שאני ניחנתי ביכולת כזאתי. מבחינת הספיגה שלו על האור, הוא נספג ממש טוב ומהר, הוא נספג מאוד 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 מהר.
אני מעדיפה למרוח אותו עם האצבעות. הוא לא משאיר תחושה מגעילה על האצבעות כמו שיש מייקאפים מסוימים שעושים. אז זה כבר, זה עוד דבר טוב לגביו. טוב, הוא נספג ממש מהר ועד סוף, והגוון בדיוק, בדיוק, בדיוק. הוא לגמרי מחליק את האור, יש לו מראה מאוד טבעי. יש לו מראה קצת יותר מט מהביבי קרים של סקארה שהסרטתי בשבוע שעבר. אז מי שמעדיפה יותר מראה חי, אני יותר מעדיפה את המראה של, אז אני יותר ממליצה על הסקארה. מי שאוהבת את המראה שלה קצת יותר מט, אז אני בהחלט הייתי ממליצה על זה דווקא. כל אחד פשוט יש לה עדפות. עדיין רואים גלו טבעי מעלי חיים שלי. מבחינת הספיגה הוא נספג צ'יק צ'אק, הוא נספג ככה. אני לא צריך להסביר את התחושה שלו על הפנים. אני מנסה לחשוב איך לתאר את זה. מבחינת כיסוי, זה כיסוי בינוני, זה לא מכסה הכל. מבחינת הנקבוביות, יש מצב שהוא טיפ-טיפה מצמצם אותם ממה שאני רואה. הוא לפחות לא מבליט אותם, הוא יושב טוב על המרקמים. להרבה מאיתנו יש אור שהוא, במיוחד מעל גיל מסוים, שהוא אור שהוא לא חלק, יש לו טיפ-טיפה חספוס, אז הוא יושב טוב שם, אבל הוא לא עושה קונסילינג לכל הסיפור הזה. לגבי הדבר היחיד שאני כן רואה, שאני כן יכולה לציין, זה שהוא מרגיש לי טיפה יותר מייבש מביבי קרימים אחרים שניסיתי. אז אם הייתי רוצה להשתמש בו ביום יום, הייתי שוקלת להשתמש להוסיף או סרום לחוט או קרם לחוט שהוא מאוד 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 עדין, או הייתי מוסיפה מקדם הגנה שיש לו, או מקדם הגנה שיש לו טיפה לחוט. לא, קרם הגנה קרם לחוט שיש לו מקדם הגנה, בדיוק, זו המילה. אבל מה שנחמד בו זה שנראה לי שבניגוד אל ביביים אחרים, זה שהוא כן נותן בסיס הרבה יותר קנבס הרבה יותר מוצלח, שזה משהו שמייקאפים נותנים בדרך כלל. אז הוא יותר קרוב למייקאפ לדעתי. יש משהו שמאוד מזכיר לי מבחינת המרקם שלו ואיך שהוא יושב על האור, שמאוד מזכיר לי את הסקין בייס של הלמאס, כשמי שמכירה אותי יודעת שאם הייתי צריכה והיו מקבילים אותי למייקאפ אחד בחיים שלי, אז זה היה המייקאפ. אבל אני חושבת שיש בו משהו שמאוד מזכיר את האיכויות שלו. אני אנסה לראות איך אני יכולה להסתדר בלי קיבוע, כי אני כאמור ביבי קרים אני מעדיפה בתקופה הזאת, שאני מעדיפה כמה שפחות חומרים על הפנים שלי. אז היתרון שיש בו סרום, פריימר ומייקאפ, זה אמור לחסוך לי כמה שיותר. כן, הוא מתקבע, יש לו בהחלט, לוקח לו כמה דקות, הוא לא מהיר, אבל הספיגה שלו היא מאוד מהירה, והאפליקציה שלו בעיניי מושלמת עם האצבעות. אני משתמשת בספוגית בעיקר כדי למזג את הפנים, במיוחד כשהספוגית רטובה ונותן לתות קצת לחוט לפנים. יחסית אני מאוד מרוצה. אני כאן הולכת עכשיו לסיים לי את הפרו ולהתקדם משם. היי פשניסטות, חזרתי 6 שעות עם הביבי קרים, לדעתי זה יותר ממספיק. מחשבות וסיכומים, מבחינת דהייה, כן הייתה דהייה מסוימת שלו, בעיקר בשתי נקודות ראיתי שיש דהייה שלו. אחד זה מבחינת היכולת שלו להחזיק את הסומק שלי, הוא לא יחזיק בצורה מוצלחת מדי. ואגב, אני פחות או יותר משתמשת באותו סומק תמיד בשביל המבחנים האלה, פשוט כי אני מוצאת שזה מאפשר לי להשוות אותם באמת מאחד לאחד. הדבר השני שאני באמת רואה זה שהנקבוביות שלי, שציינתי זה כבר מיליון פעם, יש לי בעיקר רק פה ופה, והן לא כאלה פעורות. מקודם זה די שמר, זה לא ראיתם את זה, לא הרגשתי כמו גבינה מחוררת, ועכשיו אני קצת מרגישה כמו גבינה מחוררת. אבל כן הייתי אומרת שזה כן שורד, זאת אומרת עכשיו קיץ, עכשיו יולי, לגמרי שורדת מבחן החום. יש בו משהו שמאוד מאוד אוטם את הפנים. יש מייקאפים כאלה שאני מרגישה שהם ממש אוטמים, והתחושה שלי היא שזה, תקבלו את אותה תחושה אם תשימו גם פריימר לפני כן, פריימר עם סיליקון.
הייתי אומרת שיש, אני מרגישה את הקיום של הפריימר בתוך הביבי קרים הזה במילים אחרות. אני מרגישה איך זה כזה, אותם את הפנים, שומר על, לא מזיעים עם זה, לא מזיעים עם, עם הביבי קרים הזה. אני לא יודעת להסביר את זה. הגימור שלו הוא טבעי ומוחלק, אבל הוא לא שרד מבחינת הסומק. הייתי אומרת שאם זה החיסרון היחיד שלו, שצריך לחדש את הסומק באיזשהו שלב במהלך היום, זה לא כזה נורא. אני מאוד אוהבת את הגימור שלו כאמור, והמחיר נגיש לכל אחד 10.90. זהו, אז זה היה הסרטון שלי. אם עשיתם את הביבי קרים תגידו לי מה אתן חושבות, וכמו תמיד כל הקשורים הרלוונטיים למדיה החברתית שלי למטה בתיבת התיאור, לפינטרסט, גם דף הטוויטר, הבלוג ודף הפייסבוק שלי, אתם יכולים להתרשם ולהירשם כמו תמיד, אוהבת אתכם תמיד, ביי!